זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו. המלבים מפרש בו בשם. זה היום עשה השם לכן נגילה ונשמחה בו. הרד"ק מפרש, זה היום עשה השם ולכן נגילה ונשמחה ביום הזה שעשה אותו השם. אני רוצה לעמוד על ההבדל בין שני הפירושים ועל המשמעות של שתי הפירושים לעולם הפנימי שלנו. אבל לפני כן אני רוצה להקדים הקדמה. ככל שמתקדם הזמן, השאלות הקיומיות, המהותיות של מדינת ישראל הולכות ומתחדדות, ומשנה לשנה הולך יותר ומתברר את מה שכבר נאמר לפני הרבה שנים, אבל המציאות מציפה את זה, שהבירור החשוב ביותר, היסודי ביותר, לעצם קיומה של מדינת ישראל ולכל המשך דרכה, זו השאלות של של הזהות. מי היא מדינת ישראל? מה עניינה של מדינת ישראל? ואם אנחנו רק נזכיר את הסיטואציה האומללה שבמשך קרוב לעשר שנים מנסים להעביר בכנסת חוק הלאום, שחוק יסוד במדינת ישראל יהיה שמדינת ישראל היא המדינה של העם היהודי, לא מדינה יהודית, כלומר לא מדינת בעלת אופי יהודי, אלא מדינה של העם היהודי, ואין שום אפשרות כרגע פוליטית להעביר את זה. אני מבין שאחד המאבקים, המסע ומתן הקואליציוני היום, זה גם כן על הסעיף הזה. הדבר הכי פשוט, שמדינת ישראל זה מדינה של העם היהודי. ומסתבר שזה לא פשוט. וזה לא פשוט. ולכן, יום העצמאות, זה יום טוב לברר לעצמנו את יחסנו למדינת ישראל, על מה אנחנו שמחים, על מה אנחנו רוקדים, מהם המחשבות שלנו, מהם הרגשות שלנו ביחס ליום הזה. יש אנשים פשוט, איך אומרים, כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן אבנה ביתי בשתי ידיי. וואי, יש אנשים שבשבילהם זה תמצית כל אהבת הארץ אצלם. טוב, גם יהודי שנולד בבורו פארק או בדרום אפריקה וחי שם לא הרבה שנים, יכול לשיר את השיר הזה. אוי ואבוי לנו אם זה מה שמייצג את תפיסתנו הלאומית. נו, יש אנשים יותר מתקדמים. להיות עם חופשי בארצנו? חזרנו להיות עם חופשי בארצנו? השמחה הזאת שיהודים מתקבצים לארץ ויש להם מדינה חופשית, מה, זה לא סיבה לשמוח? זה בוודאי סיבה לשמוח. ודרך ארץ קדמה לתורה,
אדם שיש לו תורה, הוא לא בגלל זה מאבד את המשמעות הפשוטה של המוסר האנושי הפשוט? וכי אפשר לא לשמוח על זה שאחרי 2000 שנות גלות, שהיינו ברשות אחרים, אנחנו סוף סוף ברשות עצמנו, להיות עם חופשי בארצנו? עוד לפני המושג מקלט בטוח. יש אומרים שארץ ישראל זה לא המקום הכי בטוח ליהודים לחיות בעולם. יש אפילו סופרים שאומרים צריך לפזר את העם היהודי בעולם כדי שאף אחד לא יצליח לעשות פתרון סופי. המן חימנאי מחפש עכשיו פתרון סופי בצורה מאוד מאוד מעניינת. אבל כן, גם הדבר הזה, שביותנו מפוזרים בעולם, גורל חיינו היה נתון בידי אחרים. והיום אנחנו יכולים לעמוד ברשות עצמנו ולהגן על חיינו, זה לא סיבה למסיבה? מה, איבדנו את הרגש הטבעי, הנורמלי, האנושי? אני בעיניי, זה שקרוב ל-70 שנה אחרי שקבעו משרפות אושוויץ, יכול היה ראש ממשלת ישראל לעמוד באום ולהגיד לכל אוסף הנחשים שסביבו, אני לא סומך עליכם. לפני 70 שנה המטוסים שלכם טסו מעל אושוויץ, עם כמה פצצות בודדות היה אפשר עוד להציל מיליון יהודים. כל יהודי הונגריה הושמדו באושוויץ בסוף 44, תחילת 45. 800 אלף יהודים. כל זה ניתן היה למנוע עם כמה פצצות, וזה לא היה מספיק חשוב ביניכם. אז היום אנחנו נדאג לעצמנו. זה לא גאווה לאומית? זה לא שמחה? זה לא סיבה למסיבה? חוץ מזה, במחילה, אחרי כל הביקורות, למרות שיש בעיה עם מחירי המילקי ומחירי הנדלן, תסתכלו על הגלובוס. כמה מדינות יש בעולם כל כך נחמדות, כל כך טובות, כמו מדינת ישראל, באין ספור פרמטרים, לא רק באיכות החיים, ברמת המדע, הרפואה, הטכנולוגיה, אלא גם בכלל נעים לחיות במדינה הזאת, אחרי כל הביקורות. נסתכל קצת סביבנו על הגלובוס. בעולם קוראים לזה סולם האושר. יש כאלה כל מיני טסטים, שואלים אנשים, טוב לך או לא טוב לך, מדינת ישראל במקומות הגבוהים ביותר, בקטלוג של סולם האושר. פלא. עבדכם הנאמן הגיע למקום הזה, תשנ"ט, תינוק בן שנה, אחרי מלחמה עקובה מדם, שבה נהרגו 600 אלף איש, רובם צעירים, אנשים מרכזיים ביישוב, שהיוו אז 1% מכל האוכלוסייה. 6,000. סליחה, מה אמרתי? 6,000 מתוך 600 אלף, כן, זה מה שהתכוונתי להגיד. הגיעו הנה 1.5 מיליון עולים, תוך 4-5 שנים, לא היה עבודה, לא היה פרנסה, אנשים הגיעו חסרי כל, גרו באוהלים, בפחונים,
ותוך כ-20 שנה הפכה להיות אחת המדינות המפותחות בעולם. לא ראוי לשמוח בזה, מה, אנחנו לא... אין לנו סתם רגש אנושי? כן, יש הרבה אנשים שזה כשלעצמו גורם להם לשמוח ביום העצמאות. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כן, אבל יש בעיה. מדינת ישראל היא מדינה יהודית חילונית. ההנהגה, הפרעסיה, החינוך, התרבות, המשפט, מנוכר לכל קודשי ישראל. מערכת חינוך ממלכתית מחנכת את רוב ילדי ישראל לכפור בהשם ובתורתו, ללעוג ולבוז לקודשי ישראל. יש במדינה הזאת עבודה זרה, גילוי עריות, רחמנא ליצלן, בשנים האחרונות גם שפיכות דמים. מערכת משפט של משפטי הגויים, משפטי אקום. סליחה אדוני, על מה אתה שמח? מדינה עוקרת תורה. לעקור שם שמיים, לעקור תורת השם, על זה מסרנו את הנפש 1900 שנה. על הדבר הזה רבבות יהודים עלו על המוקד כדי לא לוותר על אות אחת בתורה. ויש עכשיו מדינה שמחנכת את רוב ילדי ישראל לצמוח כאנשים מנוכרים לתורה ומצוות. זה צריך לעשות זה יום אבל, לקרוע, להגיד תחנון, לשבת על הארץ. מה קרה לך? כבר לא אכפת לך מתורה ומצוות? לא, אני כזה דתי פתוח. זאת אומרת, בסדר, יש פה איזה בעיה, אבל סוף סוף אנחנו עם חופשי בארצנו, ואנחנו, תסכימו איתי שזה יותר טוב מאשר להיות באושוויץ. אז טוב, יש איזה בעיה קטנה, אז... כן, זה לא נעים, נכון, קצת מצער, אז טוב, נו, אבל בסוף, אתה ברווז. זה הבעיה שאנחנו לא יכולים לברוח ממנה. הציונות החילונית יצרה מציאות שבמובן האנושי של המוסר האנושי באמת יש מקום לשמוח ויש מקום להתגאות ויש תחושות עמוקות של הרגשת הזדהות עצומה עם המפעל האדיר הזה של האומה הישראלית שהתקבצה לארצה ובדרכים מופלאות הביאה הנה מיליוני פליטים מן העולם והפכה את המקום הזה לגן עדן עלי אדמות יחסית למה שיש בעולם ובוודאי יחסית לתנאי הפתיחה שלנו. אז זה נותן הרבה מקום לגאווה, לשמחה, להזדהות, להרגשה שאנחנו מאוד שמחים להיות חלק מזה. אבל מה עם התורה? תורה חוגרת שק. על זה בכינו כל הדורות? לזה התפללנו? זו המדינה שחזו נביאינו? על זה עלו יהודים למוקד במשך דורות? מי שלא שומע את הזעקה הזאת, מי שהזעקה הזאת
לא קורעת את לבבו. צריך לבדוק טוב טוב את העולם הפנימי הרוחני שלו. עד כמה הוא אמיתי, רציני, עמוק. עד כמה יש בו באמת אהבת השם ותורתו. יש פה בעיה שאנחנו חייבים, מוכרחים, לשאול את עצמנו איך אנחנו מתמודדים איתה. בשנים האחרונות יש לה דבר הזה גם השלכות על על דברים שהם נוגעים לעצם החיים, כמו למשל גירוש 8,000 יהודים מאדמתם בארץ ישראל, כמו למשל כל מיני תהיות בנושאי ביטחון. האם באמת המחירים הכבדים שאנחנו משלמים בדם הם רק תוצאה של אויב אכזרי, או שהם גם תוצאה של מדינה שפוסחת על שתי הסעיפים, שלא בטוחה שהיא לא עם כובש על אדמת אחרים, שהפלורליזם והקוסמופוליטיזם הם דמויות, הם הרגשות הרבה יותר חזקות מאשר האחריות לנפש כל יהודי שהוא עולם מלא. אני ברשותכם לא רוצה לפרט. לפעמים בשיחות סלון אני מביא כל מיני, מספר על כל מיני פצעים שאני פצוע. בציבור לא נראה לי שזה נכון. אבל פה יושבים בוגרי צבא ואתם יודעים הרבה דברים. ואתם מבינים שהיסוס הזה, מי אנו, מה חיינו, מה זכותנו על הארץ הזאת, ובסוף עולה לנו בדמים. אז שוב השאלה הולכת ומתחזקת, מה הסיבה למסיבה? אני סבור שזו הייתה הנקודה העיקרית שרבינו היה מתמודד איתה. כל השיעורים הרבים שהוא היה נותן לפני יום העצמאות, הרב צבי יהודה, את ההרגשה של החילול השם שיש בעצם קיומה של מדינת ישראל, במערכת החינוך שלה, והתת תרבות שלה, והמשפט שלה. וכמו שאמרתי, אולי גם בהיבטים מסוימים, מעבר לכך, זה קורע לב, וזה חילול השם. וכל מי שדבר השם יקר בעיניו, וכל מי שבאמת קשור בלב ונפש לכיסופי כל הדורות, מוכרח לשאול את השאלה, האם זו המדינה שלה חיכינו כל כך הרבה שנים. והרב צבי יהודה ענה על זה תשובה ברורה. כן! הוא ראה את הכל, הוא ידע את הכל,
הוא גם ידע מה שהוא עוד לא ידע. הוא כבר ראה איך החליטו לעקור את כל מתיישבי ימית. הוא כבר עבר את מלחמת יום הכיפורים. ואחרי הכל, תשובה ברורה, חד משמעית, כן. לא רק כן. הוא אמר, כן, זו המדינה שחזו הנביאים. טוב, זה צריך הרבה פירוט. לפני הפירוט אני רק אביא את הביטוי המיוחד שהוא היה מביא. היה מביא דברי הירושלמי, גדול קידוש השם יותר מחילול השם. לכאורה זה גמרא מאוד משונה. האם צריך להיות כתוב בגמרא? יותר טוב לעשות מצווה מאשר לעשות עבירה. נו באמת. היא סברה קרה למה לי. לא כותבים דברים מיותרים. מה פשט גדול קידוש השם יותר מחילול השם? רבנו חידש שהירושלמי רמז על הימים האלה. אורות וצללים משמשים בערבוביה, ויש גם קידוש השם וגם חילול השם, וצריך לשמוח בקידוש השם ולדעת שהוא יותר עצמי, מהותי, והוא גדול מהחילול השם. והקידוש השם הגדול שיש בעצם קיומה של מדינת ישראל ובמפעלותיה, מכריע את החילול השם שיש בה. כמובן, צריך הרבה לפרט את זה, אני אנסה כמה שאני אספיק, ואנחנו נמשיך את זה גם אם זה יהיה אחרי יום העצמאות, כי זו סוגיה מאוד יסודית. אבל לפני שאני נכנס לפרטים, אני רוצה להעמיד את יום העצמאות על נקודה אחת, שהיא העיקרית, והיא השורש של הכל, והיא הליבה של הכל, והיא בסוף מקרינה על הכל. כלומר, יש פה מצוות יישוב ארץ ישראל, יש פה קידוש השם לעיני הגויים, יש פה בניין התורה, יש פה הרבה דברים שעוד נדבר עליהם. אבל הליבה של יום העצמאות זה יחזקאל פרק למדזיין. ושוב אני מזכיר את מה ששמעתי מרבינו עשרות פעמים. רק בגלל שלא הייתי מספיק שומע אותו. שרב טאו שמע את זה מאות פעמים. הגמרא בשבת, שאחת השאלות ששואלים אדם ביום הדין, האם ציפית לישועה? רש"י מפרש, האם ציפית להתקיימות דברי הנביאים? והר"ן מתקן, מוסיף, האם ציפית להתקיימות דברי הנביאים בימיך? כי מי שלא מצפה להתקיימות הנביאים הוא כופר בעיקר. זה פשוט שכל דברי הנביאים אמת והם יום אחד יתקיימו. אבל מה ששואלים ביום הדין זה האם כל הזמן אתה מצפה לישועה, ורבנו היה אומר, מה ההבדל בין לחכות ולצפות? לחכות אתה יושב בחיבוק ידיים ומחכה שיקראו לך.
לצפות זה מלשון צופה שעומד על ראש המגדל וכל הזמן צופה לרחוק, מתי יבוא לידי וקיימנו, מתי ריבונו של עולם גואל את עמו ואפעל עם אל. ציפית לישועה, זה אותה תביעה המוטלת על כל יהודי, כל הזמן להסתכל סביבו ולראות האם ההבטחות של הנביאים אוטוטוט מתקיימות. והנבואה הראשונה, ויש הרבה נבואות שמתקיימות בימינו ועוד נדבר עליהן, אבל הנבואה שהיא היסוד של כל יום העצמאות זה יחזקאל ל"ז. רגילים לפרש את יחזקאל ל"ז כחזון לתחיית המתים, אבל באמת זה רק מדרש. נכון, המדרש רואה בכך רמז לתחיית המתים, אבל הפשט של הפסוקים הוא לא כזה. הקדוש ברוך הוא מסביר ליחזקאל את החיזיון. העצמות האלה, כל בית ישראל למה? אומרים, נגזרנו, עבדנו לנו. שילי הגלות, נראה שהכל מתפורר, רוחנית ופיזית. אבל באמת, אתם יודעים למה זה מתפורר? כי נגמר הזמן של הגלות. וקיבצתי את כל העצמות עצם אל עצמו, והבאתי אתכם על אדמתכם, ונתתי ברכם רוחי וחייתם. רבינו היה מסביר, או שזה אפילו מלא כתוב במאמר שלו מנתיבות ישראל, יש התקבצות העצמות, שזה קיבוץ גלויות, עדיין עצמות יבשות. אחר כך מתחיל להיות בשר, וכבר חיות, הרגשות, אחר כך אור. אתם יודעים מה האור עושה? האור מקיף את כל האיברים השונים, את כל הבשר החי, ויוצר כאן אורגניזם אחד. מתחילים להיווצר מוסדות לאומיים, מתחיל להיווצר ארגון השומר, לוקחים אחריות על הביטחון, מתחילים להיווצר מערכות שרוצות לתכלל את כל השבים אל ארץ ישראל. עד אותו רגע שנתתי רוחי בכם וחייתם, הקדוש ברוך הוא נופח בנו נשמה ואנחנו עומדים. זה ה' באייר תש"ח. 1900 שנה, 1880 שנה, לא היינו עם חי. מיום שהרומאים שרפו את המקדש והפיצו אותנו בכל הארצות, היו יהודים, לא היה עם חי. נסתלקה שכינה למרומים. האומה כאומה לא הופיעה יותר על במת ההיסטוריה כעם חי. ומי ששכח, אני רק מזכיר על קצה הבוהן, ואני עוד אחזור על זה באריכות בעזרת השם בשבועות הקרובים. דבר ראשון שאומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, לך לך אל הארץ ואשך לגוי גדול, וגם ליצחק וגם ליעקב, תהיו גוי גדול. ובמעמד הר סיני הקדוש ברוך הוא לא אמר לנו, אני צריך שיהיו לי הרבה צדיקים בעולם, אני נותן לכם תורה כדי שתתפזרו ותהיו לי צדיקים. בהר סיני נאמר, ואתם תהיו לי ממלכה, ממלכת כהנים וגוי, גוי קדוש. וגם משה רבינו, לפני פרידתו, בערבות מואב, הועיל משה באר את התורה הזאת לאמור. אני תמיד מדגיש, הוא עכשיו לא
נותן דרשה לאומית. הוא מבאר את התורה. השם אלוקינו דיבר אלינו בחורב לאמור. מה הוא דיבר אלינו בחורב לאמור? רב לכם שבט בער הזה, בואו עושו ער המורי, בואו הורשו את הארץ. רגע, בער סיני הוא אמר לנו, אנוכי השם אלוקיך, שמור את יום השבת לקודשו, מה זה? כעם. הועיל משה באר את התורה. בבית חנן הוא יתחיל להסביר לנו את עשרת הדיברות. עכשיו הוא מסביר לנו, מבאר לנו את התורה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה כעם, כי הוא רוצה שאנחנו נהיה עם חי על פי התורה. 1880 שנה לא היה עם. לא היה, פשוט לא היה. היו יהודים מפוזרים בכל העולם, היו קהילות. באופן פלאי, שכינה עמם בגלות, התקיימנו. זה פלא. אין תופעה כזאת בשום מקום, בשום עם, בשום תהליך היסטורי. עם שמפוזר על פני כל כדור הארץ, 1900 שנה שומר על הזדהות לאומית, על סולידריות עממית. אין דבר כזה בכל העולם. וזה שייך לפילי אשר בחר בנו מכל העמים, נתן לנו תורתו. זה שייך לסגולת התורה, זה שייך להרבה דברים שלא זה המקום לפרטם. אבל בעובדה, עם חי לא היה. לך לך אל הארץ ואשך לגוי גדול בארץ, בארץ הוא דעקרון גוי אחד, לא היה. בדלת באייר עדיין לא היה, היה פה שלטון בריטי, והיו יהודים שהתווכחו ביניהם על כל דבר בעולם, לא רק על מילקי ועל מחיר הנדלן, אלא מה זה מדינה יהודית? איזה מין מדינה יהודית? והמערבולת שהייתה פה, מי שמכיר, הייתה מאוד לא פשוטה. קומוניסטים, אתאיסטים מצד אחד, סוציאליסטים, רוויזיוניסטים, חרדים, ציונים דתיים, חבל לכם על הזמן. תחפשו נושא אחד שהסכימו ביחס אליו, בשאלה איך צריכה להיראות מדינה יהודית, יהיה לכם קשה מאוד למצוא נושא כזה. אבל רוח השם אשר על האומה, הוא רומם את נבחרי האומה בה' באייר תש"ח, להתגבר על כל המחלוקות וכל החילוקים וכל ההבדלים, ולדעת, אנחנו רוצים להקים מדינה יהודית בארץ ישראל. בה' באייר תש"ח, חזרנו להיות אומה חיה. היי, אומות העולם, שימו לב. גור אריה יהודה התעורר משנתו ארוכה וחזר לתפקד על במת ההיסטוריה. ממשלה זמנית, חוק ראשון, חוק גיוס חובה. יוצאים למלחמה. מה לעשות בעולם הזה? רק ככה מקימים מלכות. מצער, אנחנו לא רוצים את זה. זה לא המומחיות שלנו. על חרבך תחיה, זה עשיו. 2000 שנות חיים על החרב, מי שמכיר את ההיסטוריה של אירופה, 2000 שנה. על חרבך תחיה כפשוטו. אנחנו, איש תם יושב אוהלים. ולא יכולנו לקבל את הברכה עד שלא לבש יעקב את בגדי עשיו והלך לקבל את הברכה הווה גביר לאחיך. בלי זה אתה לא יכול למלא את תפקידך. ושאול
ומלח, ואחר כך כולם נסעו הביתה. מעניין. כולם התלהבו, אמרו, שים עלינו מלך. הוא אמר, הנה זה המלך שלכם. אמרו, כן, נעים מאוד, שלום. וכולם הלכו הביתה. יום אחד, היו בעיות על הגבול. יבש גלעד. שאול לקח שור, חילק אותו ל-12 לחלקים, שלח ל-12 השבטים ואמר, מי שלא יתגייס לבקום, למלחמה באמון, כה יעשה לבקרו. חוק גיוס חובה, צו 8. כולם באים, יוצאים למלחמה, אחר כך בואו נחדש את המלוכה. אז מתחילה מלכות ישראל. שוב, זה לא מה שאנחנו רוצים. מעולם לא רצינו מלחמות. אין כמו עם ישראל רודף שלום. אבל צערנו והרב בעולם הזה, שיש לנו הרבה שונאים, ריבונו של עולם ידע שיהיו לנו הרבה שונאים. ולכן הוא סידר את כל הסיבוך הזה עם יעקב ועשיו, כדי שיעקב יוכל לשלוח את ידו לעקב עשיו בשעת הצורך. וככה קמה מדינת ישראל. אומר הגר"א, התקיימות הנבואה של נתתי רוחי בכם וחייתם, זה היום שבו האומה תעמוד על רגליה כאומה. ואתם יודעים שבכתבי הגר"א עוד יש חשבון אחר מופלא, שהוא שייך בדיוק לאותו מהלך, שאומר שהגאולה תהיה בחצי השני של האלף השישי, כמו שבריאת האדם שהוא תכלית העולם היא בחצי השני של היום השישי, כך גאולת ישראל, שהיא אתם קרואים אדם, הופעת צלם אלוקים של האדם בשלמותו, היא צריכה להופיע בחצי השני של האלף השישי, והוא קבע את אלפים תקוף כהתחלת דגאולה, כן? זה לא המצאה של בני עקיבא או של המזרחי, הגר"א קבע את הביטוי הזה, התחלת דגאולה, משנת אלפים תקוף, וכמו שבמדרש יש תיאור, שעה ראשונה מכל העולם מוצבר אפרו, שעה שנייה נעשה גולם, שנה שלישית נתפשטו איבריו, שעה רביעית עמד על רגליו, שעה חמישית נזרקה בו נשמה. אומר הגר"א, 500 לחלק ל-12, כמדומני זה 41 ושתי שליש, בשעה החמישית תיזרק בו נשמה. 41 ושתי שליש כפול 5, זה 208, תשח"ט. בה' באייר תשח"ט חזרנו להיות אומה. לא פשוט אחרי 1880 שנה לחזור להיות אומה. גם הימים האחרונים שלנו בתור אומה, מלאי שנאת חינם, מלחמות אחים. כמה היה קשה בסוף בית שני. ועכשיו חזרנו. יש גמרא בתחילת ברכות. מפני שלושה דברים לא נכנסים לחורבה. מפני החשד, מפני המפולת ומפני המזיקים. טוב, יש לזה גם פירוש פשטני. בעין היה הרב קוק אומר שכאן רמזו לנו חז"ל מדוע ריבונו של עולם לא נכנס לחורבה? עם ישראל
חרב. בית המקדש חרב. והוא מחכה שהקדוש ברוך הוא יחזור ויקים את כנסת ישראל מאפרה. שלוש סיבות. לא אתייחס כרגע לראשונה והשלישית, שזה לא נוגע ישירות כרגע לדיון שלנו, אבל זה גם כן דברים מאוד מעניינים שכדאי לקרוא אותם שם. אבל מה שנוגע אלינו, הרב מסביר מה זה מפני המפולת. הקדוש ברוך הוא לא נכנס לחורבה לפני שהוא בטוח שזה לא יחזור ויתמוטט. כאן בעצם הרב מוצא בגמרא בתחילת ברכות את הרמז שמופיע בחז"ל בהרבה מקומות. נדמה לי שהרב אבינר אוסף שבעה או שמונה מקורות בחז"ל על האמירה הזאת, שגלות, אם נשתמש בביטוי הבולט, הילקוט שמעוני בזכריה י"ב, על הפסוק השלישית יוותר בה, מכאן שגלות גאולת מצרים יש לה הפסק, גאולת עזרה יש לה הפסק, גאולה שלישית אין לה הפסק עולמית, שנאמר השלישית יוותר בה. אני לפעמים אוסיף לזה, בתורתנו כתוב לאמור, בג' אב וחזוקה, חס ושלום, גלות פעם שלישית, זאת אומרת, יש פה איזושהי סיבה עצמית, חזוקה, שאנחנו לא שייכים. יש מסורת בחז"ל, לא תהיה גלות שלישית. והרב כותב, וזה כתוב בעוד מקורות, שהסיבה שהגלות השנייה היא כל כך ארוכה, כי ריבונו של עולם לא נותן לנו לחזור לארץ ישראל לפני שכלפי שמעיה גליה, שכבר אנחנו יכולים לחזור לארץ ישראל מבלי שתהיה עוד פעם מפולת. הרב גם כותב את זה בהרחבה בהקדמה לשבת הארץ. זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. עכשיו אני רוצה רגע לחזור לפסוק הזה ולומר את שני הפירושים שבו. פירוש הראשון, אומר המלבים, כשאנחנו מבינים שזה היום עשה השם, אנחנו מאושרים שריבונו של עולם חוזר אלינו להשרות שכינתו בתוכנו. כמה חיכינו, כמה נחשפנו. ידענו שלפני הזמן זה לא יהי, לא יכול להיות. מה תאירו ומה תאורו את האבד שתחפץ. אבל אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו שחולת אהבה אני? מה רצינו בכל הדורות? למה ייחלנו בכל הדורות? לקרבת אלוקים. ואנחנו יודעים, משנחרב את המקדש וגלינו מארצנו, נסתלקה שכינה. וכל הגר בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה. ועכשיו, שאנחנו רואים שדודי ירד לגנו, זה קשה, זה מסובך, זה בכלל לא מה שרצינו, מה שקיווינו אולי, מה שחלמנו, אבל אנחנו יודעים שזה היום עשה השם. הפלא הזה, שנקרא מדינת ישראל, לא היה יכול לקום מבלי הניסים והנפלאות שהשם עושה עמנו במאה, 150 שנה האחרונות. גם בחשבון
הפנימי הנסתר, שהזכרתי פה בשם חז"ל, שהרב מסביר, עד שאנחנו לא רואים ריבונו של עולם, לא יפתח את השער. כן? בקוזרי, אומר מלך כוזר לחבר, דברך כצפצוף הזרזיר, אתה מדבר על ארץ ישראל, ארץ ישראל, ארץ ישראל, ארץ ישראל, למה אתם לא עולים לארץ ישראל? אומר לו, גילית מקום חרפתי מלך כוזר, או ושתני מלך כוזר, מה פירוש הדבר? אנחנו לא רואים. וכיוון שאנחנו לא רואים, ריבונו של עולם לא נותן לנו. והמהר"ל בנצח ישראל אומר את זה, השבועה שלא תעלו בחומה, פירושה של דבר שריבונו של עולם, הוא נותן בנו את החולשה שלא נוכל לקום, להתעודד ולעלות. והוא יוצר את המצב הבינלאומי שזה בלתי אפשרי. וכשניסו אנשים לעלות לפני הזמן, לא צלחה בידם. ורבי יהודה הלוי עלה ונרצח פה על ידי ישמעאלי. והרמב״ם עלה ונאלץ לרדת מהארץ. הרבן יחיד סגולה זכה להיאחז בירושלים, לשמור את ירושלים היהודית מאז ועד היום. אבל לא הגיע הזמן. אבל כשאנחנו רואים איך פתאום יש שינויים אדירים בעולם, ושערי ארץ ישראל נפתחים, ואתם לא חושבים שזה הזוי, פתאום, בהחלטה שעוד מסתום ידובר בה רבות, בסן רמו יושבים, לא ישבו שם יהודים ולא ישבו שם ציונים. ראש ממשלת אנגליה, ראש ממשלת צרפת, ראש ממשלת גרמניה, ראש ממשלת איטליה, ומחליטים על הקמת בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל. משונה. כותב האור שמח, רב שמחה מדווינסק, שאפילו אלה שחושבים שהשבועה הזאת זה איסור, ריבונו של עולם יתיר את השבועה. פלא. מה חושבים עמי אירופה על יהודים? אנחנו יודעים. 20 שנה אחרי זה, אתם שומעים? 20 שנה בלבד, אותם אנשים. מיליונים השתתפו בשחיטת יהודים. עשרות מיליונים היו שותפים פעילים. לא שתקו, פעילים, ולהוביל את היהודים ולהסגיר אותם ולרצוח אותם. אבל 20 שנה לפני כן הם החליטו להקמת בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל. לא מעט השם הייתה זאת? ואחר כך, עם שריד חרב, מרות, פצוע, שותה דם, מתקבץ לארצו, 50 מיליון ערבים עם טנקים, מטוסים, תותחים, צבא, הולכים למחוק את שארית הפליטה, וכל עמי העולם יושבים ככה. ארצות הברית הנאורה יושבת ככה. נו, שיגמרו. ועל הפעם על חמתם הופיעה פה גבורה אדירה, ותש"ח וסיני וששת הימים עד עצם היום הזה הולך ומופיע פה צבא אדיר מול מציאות בלתי אפשרית, מול אויבים בכמויות אינספור שיש להם גם היום את כל הטכנולוגיות הכי מודרניות, וידידתנו משכבר ימין רוסיה עכשיו מציידת את אלה ששואפים להשמידנו. ובכל אופן קמנו ונתעודד. זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו.
עזוב אותי כרגע איזה מדינה יש בו, אתה לא רואה את ריבונו של עולם חוזר, חוזר אל העולם, אל החיים, ונותן בנו כוח, הוא מוביל את עם ישראל לגאולתו, על זה אנחנו שמחים, על זה שסוף סוף אני לדודי ודודי לי הרואה בשושנים, ריבונו של עולם שכינה חזרה לארץ, ריבונו של עולם רואה את עמו, על זה אנחנו שמחים, על ההתחברות המחודשת, על ייחוד קודש הבריחו שכינתה, על זה חלמנו, 1880 שנה ישבו נבונים בלילה וזעקו על זה שהשכינה בגלות, על זה שספר תורה נקרא וגבילים אותיות פורחות באוויר, כי התורה ניתנה כדי להיות בארץ, כי התורה ניתנה כדי להופיע בחיים, והיא הייתה פורחת באוויר. והנה, פילי פלאים, ריבונו של עולם מחזיר את התורה לארץ ישראל. תורת חיים, עם חי. טלפן אליי אתמול, הרב אייל קרים, לרגל זה שיצא ספר שני, מטעם הרבנות הצבאית, כל הלכות שנוגעות לחיי יום יום של יהודי בחול ובשבת, שתי כרכים, עם כל הסוגיות המסובכות של חייל בצבא. אתם מבינים איזה אור תורה גדול זה? איזה קידוש השם זה? אנחנו שמחים בתורה שמופיעה בארץ. אנחנו שמחים בשכינה שמופיעה בתחתונים. ויותר ויותר הולכת ומאירה התורה במערכות החיים, ויותר ויותר ריבונו של עולם לוקח אחריות עלינו ומוביל אותנו, ואנחנו מתענגים ואנחנו שמחים. לך דודי נצא השדה נלינה בכפרים, שם אתן את דודי לך. על מתי זה נאמר? על הימים האלה. ריבונו של עולם חוזר אלינו, להניג אותנו, להעיר אותנו, לטפל בנו, בעם היושב בציון. נכון, יש בעיות, יש הרבה בעיות. אז האמת היא שידענו שיהיו בעיות. איך ידענו? קודם כל צריך לומר, בתורה שבכתב, גם בפרשת ניצבים, גם ביחזקאל המדבב, כתוב במפורש שקיבוץ הגלויות והגאולה היא באה לפני החזרה בתשובה. וקיבצתי אתכם מכל הארצות והבאתי אתכם על אדמתי, על אדמתכם, ואחר כך כתוב וזרקתי עליכם מים טהורים וטיהרתם ועשיתי אשר בחוקותיי תלכו והייתי לכם לאלוקים ואתם תהיו אליהם. זה אחר כך. ובלשונו של רבינו, מקלחת עושים בבית. כן, זה המדינה שהנביאים ניבאו. כי אם הנביאים אמרו שהזריקת מים טהורים והחזרה לקיום מצוות ועשיתי אשר בחוקותיי תלכו, זה יהיה אחרי השיבה לארץ, אז זה בדיוק מה שקורה היום. שיבואו כולם מכל הסוגים, מכל המינים. פה בבית לאט לאט יעשו מקלחת. טוב, לא תמיד המקלחות הן כל כך נעימות, כן? צריך לדעת את זה.
אף אחד לא מבטיח לנו רק מקלחות חמישה כוכבים, אבל הנביאים, זו המדינה שחזו הנביאים, קודם באים הביתה ופה, וגם בפרשת ניצבים, תסתכלו על הפסוקים, קודם, וקיבצתי אתכם, וקיבצתי את זה, ואחר כך כתוב, אחר כך תשוב אל השם. אבל הפירוש של הרד"ק במובנים מסוימים יש בו חידוש יותר גדול. אצל המלבים אנחנו לא מתייחסים כרגע למדינה איך שהיא נראית. אנחנו שמחים שריבונו של עולם לקח אחריות. על זה אנחנו שמחים. זה היום עשה השם. אנחנו מבינים שלא היינו מגיעים ליום הזה בלי שריבונו של עולם חזר ומטפל בנו, אז אנחנו שמחים בהשם. זה השמחה שלנו בהשם. כל הגעגועים שלנו, כל הרצון שלנו להתמלא בקרבת אלוקים, אנחנו מרגישים איך שזה הולך ומתקדם. וברוך השם, ישיבות נפלאות בכל רחבי ארץ ישראל. ועוד ועוד צעירים הולכים ומתגדלים בטהרה ובקדושה וברצון לדבק בהשם. יודע דבר טוענים שכמות ואיכות כזאת כבר לא היו דורות רבים בעם ישראל. קדושת ארץ ישראל? אוויר עד ארץ ישראל מחכים. שכינה חוזרת לציון. אבל המדינה... נו, כמו שאמרנו, זה... בינתיים זה בעיה. בעזרת השם יהיה טוב. אבל הרד"ק אומר יותר מזה. זה היום עשה השם. נגילה ונשמחה ביום הזה. יותר מזה. הרד"ק באופן מקורי... מפרש כל הפסוקים האלה, אז הכל הולך שלשלת אחת של פסוקים בתהילים, פרק קוף יוד חד בתהילים. הוא מפרש את זה, שזה המבט של אומות העולם, שרואים פתאום שאבן שמעשו הבונים הייתה לראש פינה. אומר רד"ק, האבן הזאת זה ישראל. עם ישראל! שבמשך 2000 שנה דרסו אותו, רמסו אותו, ביזו אותו, השפילו אותו. גם בארצות הנוצרים וגם בארצות האסלאם. כן, אתם יודעים, הטלאי הצהוב זה לא המצאה של היטלר. כן, שמחתי כל כך על הביטוי של אביגדור ליברמן, סליחה שאני מכניס זה לבית מדרש, כאשר האיחוד האירופאי הודיע שהוא רוצה לסמן את כל המוצרים מיהודה ושומרון כדי שלא יקנו אותם, אז הוא אמר, אז הוא הגיב על זה ואמר, יש לי רעיון נפלא, תסמנו את זה בטלאי צהוב. אין בעיה. היהודים היו יסוד החיות של אירופה. נראה את אירופה עכשיו, איך היא תסתדר בלעדינו. נראה. יש לה עתיד מאוד מעניין לאירופה. אבל, סטיתי רגע. מה? הרד"ק, כן. לא, אני התחלתי משהו. מה? שהגויים אומרים, כן, סליחה, אני נגעתי בגויים, אז זה בלבל אותי רגע. הגויים רואים שאבן מעשו הבונים, הייתה לראש פינה. היהודים האלה, שאנחנו מה לא עשינו איתם, הולכים ורואים הגויים, שזו מדינה מדהימה. כולם יכולים ללמוד מאיתנו מה זה מדינה, מה זה חופש אמיתי, מה זה מוסר, מה זה צדק, מה זה טהרה, מה זה קדושת החיים. אין דבר כזה בעולם. ואומות העולם עומדים משתוממים ואומרים, אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה, זה היסוד של... והם הגויים... ברגע מסוים יבינו, מעת השם הייתה זו, היא נפלאת בעינינו.
השם אלוקי ישראל, הוא עשה את התשועה הזאת, הפלא הזה. אומרים הגויים, זה היום עשה השם, כיוון שאנחנו מבינים שהפלא הזה עשה השם, נגילה ונשמחה בו בתשועה הזאת, ביום הזה. יבוא יום, וגם הגויים יבינו, שתשועת עם ישראל זה הצלה בשבילם. זה המופת והדוגמה לאיך צריך לחיות עם. מה זה צלם אלוקים שבאדם? איך האמונה בהשם אלוקי ישראל היא היסוד שמנביע את כל הטוב, את כל החסד, את כל הצדק, את כל היושר, את כל האושר באלף בחיים. יבוא יום, והם ירקדו עמנו בהי בייר, כי ידעו שהיום הזה הוליד גם את הגאולה שלהם. ואנחנו? קל וחומר. זה היום עשה השם, אז נגילה ונשמחה ביום. אם תרצו, לפעמים משל כזה, אני יודע שהוא לא מתאים לגמרי לנמשל, מכל מיני סיבות, אבל יש בו משהו מאוד נכון, נדמה לי שהרב בעצמו משתמש במשל הזה בכמה מקומות. שנויד ילד קטן, כמה שמחים בו, כמה אוהבים אותו, כמה משקיעים בו. מה הוא עושה? הוא רק צורח, מפריע לחיים, לא נותן לאמא לישון, סוחט את חלבה ומלכלך ומפיל ושובר. איך? אבל האמא יודעת שבילד הזה יש נשמה גדולה, וזה תהליך שצריך לעבור אותו בחיים, ולכן היא אוהבת אותו ככה כמו שהוא. מדינת ישראל, מי שמבין שזה מעשה השם, מי שמבין שזה מעשה השם, והיא ראשית צמיחת גאולתנו, אז עם כל הבלגן שהיא עושה לנו, וכל הלכלוך שמלכלכת, וכל מיני דברים שבאמת גורמים לנו הרבה צער, קודם כל אנחנו אוהבים אותה, ושמחים בה, ומושרים איתה, ומושרים את הנפש בשביל להמשיך ולטפח ולחזק ולגדל אותה. כי זה עשה השם. ואם עשה את זה השם, אז איך אומרת הגמרא בסוף ברכות, לא אבית קודש הבריך וניסה לשקרה. ואומר הרב באיגרת אף קוב למד א', בוודאי גנוז פה דבר עצום. הדבר עצום שגנוז הוא לא פעם יהיה, הוא עכשיו קיים. אבל עכשיו הוא יותר נסתר, יותר פנימי. יבוא יום והוא יותר יתגלה. אבל אני רוצה להוסיף פה משהו מאוד מאוד חשוב. מה זה המדינה? המדינה זה כזה מילה ישיבניקית שאפשר להסתתר מאחוריה, איזה מושג אבסטרקטי. אז בוא נרד קצת לקרקע. גם תינוק זה לא מושג אבסטרקטי. זה ילד קטן שצריך לחבק אותו ולהחזיק אותו ולשאת אותו ולנקות לו את הלכלוך ולהעניק אותו. מדינת ישראל זה מיליוני אנשים שגרים כאן. ואתם יודעים, לא כל אחד גר כאן.
יש דבר ש רבין פעם אמר על היורדים נפולת של נמושות. כולם צעקו אותו, ראש ממשלה לא צריך לדבר ככה. צריך חזק אותם, שיחזרו. טוב, אני לא מבין ביחסי ציבור, אז אני לא נותן ציונים למה ראש ממשלה צריך להגיד ומה לא צריך להגיד. אבל הרב קוק אמר אותו דבר. במילים אחרות. יש איזה מקום שכתוב שסיפרו לו על כמה אנשים שעלו לארץ, תקופת עלייה שנייה, והיה פה מאוד מאוד קשה, והם החליטו שהארץ היא לא טובה ואוכלת יושביה וירדו מארץ. אז הרב אמר פה משהו מדהים. הוא אמר, תראו, משל לקלה הציעו לה שידוך עם אחד שהוא לא כל כך איי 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 איי. אבל היא טובת לב, לא רוצה לשבור את ליבו, אז היא מתחילה להתלבש בצורה מכוערת, אומרת קצת שטויות, מתנהגת בצורה לא מעוררת כבוד, עד שאותו בחור אומר, לא רוצה אותה. נפטרנו. מילים חריפות. לגור היום בארץ ישראל, ארץ הקודש, שהשכינה חוזרת אליה, ולשים את הכתף באחריות על העם היהודי היושב בציון. בהרבה מובנים. כמובן, הקשה שבכולם, אחריות ביטחונית, להתגייס, לשלוח את הילדים ואת הנכדים לצבא, אבל גם בהיבטים אחרים, כלכליים, חברתיים, התיישבותיים, אפילו סוציולוגיים. כל מי ששותף בבניין החוסן של מדינת ישראל, הוא זה שעל ידו ודרכו עשה השם את מה שהוא עושה. לא רק מאיר הר ציון ועוד דמויות מיתולוגיות כאלה בנו ובונים את המדינה. רבבות עמך בית ישראל שבונים את מערכות החיים ואת החוסן, גם את החוסן הכלכלי וגם את החוסן החברתי. נכון? יש הרבה בעיות באופן שבו בונים. אבל זה עשה השם. הקדוש ברוך הוא בחר דרך האנשים האלה ודרך ההופעות האלה לבנות את מדינת ישראל. יש כמובן שאלה. אולי יכול לעשות את זה קצת יותר אלגנטי? קצת יותר תורני? אני תמיד מספר שיחה שהייתה לי עם הרב שלמה מנהר זיכרונו לברכה. אתם יודעים, דמות מיוחדת, היה הרב של הרובע בתשח, והלך לשבי ירדני וחזר עם השבועים. הם בעצם הקימו את שכונת בית וגן, ואחר כך היה איזה 40 שנה הרב של שכונת בית וגן. בנותיו כולם נשואות לבחירי התלמידי החכמים של מרכז הרב. יהודי מיוחד, אוהב ציון בכל רמה חברה ושסה גידיו. ויום אחד, בתקופת הסכמי אוסלו, אני טלפנתי אליו להתייעץ, והייתי אוהב מאוד להתייעץ איתו בהלכה. אגב, סיפר לי חתנו, הרב עמי שטרנברג, שהוא כמעט ולא היה מחזיק ספרים בבית, אבל היה לו לשולחן תמיד חיי אדם וחוכמת אדם. כל שנה
היה חוזר על כל חיי אדם וכל חכמת אדם, והיה אומר לרב עמי, משם אני פוסק את רוב הפסקים שלי, מה שלא כתוב שם זה רק דברים מאוד מאוד מיוחדים. מי ששולט בשני הספרים האלה, הוא יודע 90% מהשאלות ששואלים אותו. היה יהודי מיוחד, והכל אצלו היה מאוד פשוט ובהיר, הייתי אוהב לשאול אותו שאלות. ואני מטלפן אליו, אני שומע אותו נאנח, אז אני שואל אותו, על מה כבודו נאנח? אז הוא אומר, את ארצי חילקו, מה לא יענח? אז פתאום ככה נפל לי הסימון, אמרתי לו, נו, אולי הרב ילך אל אותם תלמידי חכמים גדולים שנותנים את ידם לפשע הזה, וידבר איתם. אמר לו, לא ישמעו לי. אמרתי לו, אנחנו מזוהים, מזרוחניקים, קוקניקים, אף אחד לא ישמע לנו. אבל כבודו שגדל בירושלים, שגדל בצל כל תלמידי החכמים הירושלמים, אותו שומעים יותר מאיתנו, שייכנס אליהם וינסה להגיד. אמר, לא ישמעו לי. אמרתי לו, למה אתה בטוח? אמר לי את המשפט הזה. הם לא יכולים להסכים אל כך שהגאולה לא תבוא על ידי אנשים עם קפוטה ושטריימל. עם זקן קפוטה ושטריימל. אלה היו המילים שלו. זה הוויכוח. הוויכוח הוא מאוד לא פשוט. מי זה בן גוריון? מי זה הרצל? איזה דמויות פאר יהודיות? אבל אלה יהיו השליחים ששלח השם. וצריך להסתכל לא על השליח, אלא על השולח. זה היום עשה השם. לכן נגילה ונשמחה גם בשליח. כמובן, כותב הרב באיגרת הקנה, אני עושה רעשים בכל מקום שצריך, והם כולם יודעים שאני לא מהם ומהם נהם. אפשר וצריך וחובה למחות, אבל אף על פי כן, הדרך שבה אני עושה את זה, היא זו ש... גורמת להם לכבד אותי. ואני מוסיף להריץ ואפילו לאהוב. תראו, הדבר שעומד במרכז כל בתי המדרש של הגבע, על הגבעה הזאת, זה אותה הכרעה פנימית לשים את הכתף תחת האלונקה. זה לא פשוט. היו הרבה שנים שהציונות הדתית הייתה צריכה להתכווץ בתוך עצמה ולשמור קודם כל ולגדל ולטפח תלמידי חכמים שיוכלו ללמד ציונות דתית, שיוכלו ללמד תורה גואלת. הרב צבי יהודה, זיכרונו לברכה, רבנו, שנים היה מלמד אורות לשלושה תלמידים. חותני זיכרונו לברכה למד במרכז הרב בשנת תשין וב, והוא סיפר לי עדות. הרב צבי יהודה נותן שיעורים באורות, היו שם שלושה תלמידים, שבדרך כלל הם היו לומדים שנה ואחר כך יוצאים לעבוד. ככה הוא לימד 20 שנה. עד שלאט לאט התחיל להתפתח בית מדרש של התורה הגואלת. אי אפשר לבוא בטענות על זה שהציונות הדתית הייתה מקופלת בתוך עצמה להציל את התורה שלה. אבל ברוך השם, הגיעה העת, וכמו שאמרתי,
הדבר המרכזי שמייחד את בתי המדרש על הגבעה הזאת, זה ההחלטה שעם התורה יוצאים לשים את הכתף תחת האלונקה. עכשיו, היציאה הזאת היא מאוד מאוד בעייתית, מפני שכן, כל הבעיות שהזכרתי בתחילת דבריי שיש במדינה, הן קיימות בפועל. ואנשים שפועלים, הם פועלים עם ראש ועם תפיסה שברוב המקרים היא מנוגדת לתורה. איך סוחבים את האלונקה הזאת? וכאן, אתם יודעים, יש כמה מנטרות. אולי לא צריך, פה בית מדרש לא צריך להשתמש במילה הזאת, אבל יש כמה, קרא לזה בשמו, מאמרי חז"ל. יש כמה מאמרי חז"ל, סליחה, שהם צריכים להיות מה שנקרא מרגלה בפומי. ורבינו היה חוזר אין ספור פעמים לעתיד לבוא בת קול מפוצצת בראשי הערים ואומרת, מי פעל עם אל יבוא ויטול שכרו. ואתם יודעים שיש במדרש הזה שני גרסאות. מקום אחד כתוב מפוצצת בראשי הערים, ומקום אחר כתוב מפוצצת באוהלי צדיקים. ועל זה רבנו היה אומר את הביטוי הכי חריף שיכול להיות. יש צדיקים שאינם מאמינים. לא מאמינים שזה היום עשה השם. היה מביא לזה את הגמרא בחגיגה. מי בז ליום קטנות, אומרת הגמרא, מה גרם לשולחנם של צדיקים? שהתבזה שולחנם לעתיד לבוא, בנוסח אחר שהתבזבז שולחנם לעתיד לבוא, קטנות אמונה שהייתה בהם. צדיקים וקטנות אמונה? זה גמרא לא מובנת. היה רבנו אומר, יש צדיקים כאלה שבאופן כללי הם מאמינים בהשם, אבל הם לא רואים ולא מאמינים שזה היום עשה השם. הם לא מאמינים ולא רואים שכל הקיבוץ גלויות המופלא וכל בניין הארץ זה עשה השם. הם לא מאמינים שהשם גואל את עמו. זה גורם לכך שהתבזבז שולחנם, כל שפע התורה אדיר שיש בהם נבלם בתוך מקום קטן, מקום להתפשט בכל מרחבי הארץ, ומה שלפעמים יותר חמור, שהתבזה שולחנם. גורמים חילול השם. צדיקים שאינם מאמינים. ביטוי מזעזע של רבנו. יש דבר כזה. הם לא מאמינים שזה היום עשה השם. ועל זה גם היה אומר רבנו תמיד על המזמור שאומרים לפני יום העצמאות, מי חכם וישמור אלה? ישרים. כן? צריך להיות ישר, להתבונן בישות, ולראות שזה היום עשה השם. כי אם זה היום עשה השם, אז נגילה ונשמחה ביום. נגילה ונשמחה, כמו שאומר הרד"ק, בתשועה הזאת. רבותיי, התשועה הזאת זה לא מושג מופשט, זה מיליוני אנשים שאנחנו רוצים לחבק אותם. מי פעל עם אל יבוא ויטול שכרו? מה זה נקרא לפעול עם אל? אם זה היום עשה השם, כלומר, הקדוש ברוך הוא עכשיו גואל את עמו, אז מה הדבר הכי גדול שיהודי יכול לעשות? להצטרף להשם, לעזור להשם, לגאול את עמו. אז כל מי שהולך ועוזר להשם לגאול את עמו, הוא פועל עם אל.
אבל אני שוב מזכיר, באופן דמיוני, אם כשקרא לנו הבית יוסף, היו עולים לארץ רבבות, עמך בית ישראל, אז עוד לא היה מושג הזה חילונים, אולי כל ההיסטוריה של הגאולה הייתה שונה. גם בתקופת הגר"א, עדיין רובה דרובה של עם ישראל, היו שומרי תורה ומצוות, אם היו שומעים בכל הגר"א, הפסקה המזעזעת בכל התור, בכל יום היה רבנו מדבר עמנו ברטט ובהתרגשות לעלות לארץ ישראל ולא לאחר את המועד, כי כתוב בציון תהיה פלטה ובשרידים אשר השם קורא. בכל יום היה מדבר איתנו ברטט ודמעות בעיניו, כל דודי דופק, פתחי לי אחותי רעייתי תומתי. לא זכינו, לא שמענו. פשטתי כותונתי, חך אל בושנה. ואחר כך עוד ועוד. תפרש. בעלייה השנייה, כשהרב היה ביפו, שולח מכתבים לחוץ לארץ, בואו, הימלטו על נפשותיכם, אל תחכו לסרטיפיקטים, מהר, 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 תבואו לארץ ישראל. אף אחד לא ידע עוד מי זה היטלר, לפני מלחמת העולם הראשונה. באיגרת אחרת הוא שולח לבעל עיתון בפרנקפורט, אותם אנשים שהתגדלו על תורה ודרך ארץ, תלמידי הרש"ר הירש, שיודעים לחבר יראת שמיים אמיתית עם יציאה אל מערכות החיים הגלויות בדרך ארץ, אתם צריכים לבוא הנה ולקחת אחריות על תהליך קץ המגולה. כי אם תעזב שעת הכושר והיד המחומשת בהפקרות ובדרכי גויים, אם היא תגבר ותנהל את הקץ המגולה, אז אין די באר גודל האסון, היא תהפך למשחית ולמפלצת ולשנאת ישראל ושנאת ארץ ישראל. לפני למעלה מ-100 שנה, הרב קוק ידע בדיוק מה פרצופה של התפיסה הציונית החילונית ולאן היא יכולה להוביל את עם ישראל. ובכל זאת הוא היה שותף והוא עלה והוא שיתף פעולה והוא עבד עם המוסדות. למה? כי זה היום עשה השם. ואם עשה השם הוא לוקח על זה אחריות. אז אנחנו מבטאים את הכאבים שלנו, ואנחנו מתמודדים עם מה שצריך, אבל יש פה בעל הבית, וכל זה לא מעשה אנוש. כותב הרב מאמרי ראייה עמוד 298, הרגש החזק המפעם בקרבנו, שמוליך את כל תחיית עם ישראל בארצו, הוא הרבה יותר חזק מכל המחשבות האיומות שעלו בליבנו. מחשבות שיש בכוחם גם להמית עם חי, קל וחומר שאין בכוחם להחיות עם מת. אבל רוח השם אשר באומה, דבר השם הקורא לנו, הוא במסתרים פועל להביא אותנו לארץ. ולא אביד קודש בריך הוא ניסה לשקרה. יש כאן בירור מאוד מאוד עמוק. אני רוצה להגדיר אותו עוד פעם אחת ובזה לסיים. זה לא כמו שיש כאלה אומרים, טוב, בסוף אבל הציונות החילונית רוצה את מה שאנחנו רוצים גם כן, מה אכפת לנו מאיזה סיבה? אז בוא נשתף פעולה.
הסיבות והמניעים יש בהם כוח להרוס את מה שנבנה. לולי שהקדוש ברוך הוא, סליחה, לולי שהרב זצ"ל ידע שזה היום עשה השם, שכל זה הקץ המגולה, שכל זה יד השם מכוונת לעורר את הגבורה ואת החיות ואת את הסייעתא דשמיא של הרצל ובן גוריון וכדומה, לולי שהוא ידע את זה, לא יודע מה היה אומר. אבל הרב מסביר באין ספור מקומות, הסיבה שהוא יחד עם זה, זה בגלל שאת כל זה עשה השם, רוח השם היא זו שדוחפת את האומה לארץ ישראל, השכינה חוזרת לציון, ריבונו של עולם, הוא גם מעורר בנו את החיות, את הגבורה, ונותן בנו עצה ותושייה, דעת להילחם, והוא זה גם שלב מלך ביד השם, מסדר את מה שצריך לסדר בעולם, כל החגיגות שיש היום בעולם, זה מאוד מאוד מעניין, כן? מה ש... הבמאי הגדול מארגן פה בעולם, זה מעת השם הייתה זאת נפלט בעינינו. ואם כך, צריך לפעול ביחד, באהבה ובאמונה, כי בלי זה אין ביחד. התרבות הגויית היא בנויה על כפירה ועל שנאה ועל תחרות. וסיגים ממנה חודרים גם אל הפרהסיה הישראלית, התרבותית, התקשורתית, הפוליטית, המשפטית וכדומה. אבל אנחנו עומדים במקום אחר. נכון, זה לא אותו דבר. אני תמיד מזכיר ויכוח נוקב שהיה לי פעם עם אחד מהשדרנים של ערוץ 7, שבחריפות לשונו ידע לעשות קציצות מכולם, מכל השמאל ומכל הזה ומכל הזה. אמרתי לו, למה אתה מדבר כך? וכי לא למדנו שיסוד החיים זה אהבה ואמונה? הוא אומר לי, טוב, צריך להראות להם, לא רק הם יכולים ככה לדבר איתנו, אנחנו נענה להם בשיניים. אמרתי לו, אם אתה מאמץ את התרבות שלו, אתה שם. לנו יש תרבות אחרת. הסיבה שאנחנו נלחמים על ארץ ישראל, זה לא כמו שהצורפתי נלחם על השנסונים שלו. אנחנו נלחמים על ארץ ישראל כי זה היום עשה השם, כי התורה היא תורת חיים, והאמונה והאהבה זה הכוח שלנו. לא זה הכוח שלנו, זה האמת שלנו, והאמת נותנת כוח. אני רוצה להזכיר עוד דבר אחד. אני יודע שאני אומר את זה כמה פעמים, אבל אני מוכרח להרגיש שאני סגרתי את העניין. הרבה פעמים, כמעט כל ערב יום כיפור, שרבנו היה נותן שיחה, הרגשתי שהיה נותן שיחה של לומדי תורה, חשבון נפש של בית מדרש. ראש הישיבה עומד עם תלמידי הישיבה לעשות חשבון האם בית המדרש שלנו עובד כמו שצריך. אחד הדברים שהיה חוזר בחריפות אין ספור פעמים, היה אומר, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, זה לא תפקיד, שליחות, זה הגדרה. מי שלא מרבה שלום הוא לא תלמיד חכם.
לא יודע מאיפה הוא לקח את ההבחנה הזאת, אבל כך היה אומר. מי שלא מרבה שלום, לא ראוי לקרותו תלמיד חכם. והיה מוסיף, תלמיד חכם מקדש שם שמיים. אם אני זוכר נכון, שם הוא לא אמר את ההגדרה הזאת. אמר את ההגדרה הזאת רק לגבי מרבים שלום. תלמידי חכמים זה תמיד ביטוי בחז"ל לאלה שיש להם עין פנימית. החידוש הגדול של הרב, לא כמו שיש כל מיני אנשים שחושבים, הרב ניתח את המציאות והסביר את המציאות ככה וידע שהמציאות תוביל לככה וכו'. רק חוסר עיון בדברי הרב יכולים להביא אנשים להגיד דברים כאלה. הרב באין ספור מקומות מלמד אותנו שכל יחסו לציונות, שזה היום יחסנו למדינת ישראל, זה כי מעת השם הייתה זו, כי הוא רואה בזה את מעשה השם, ואם זה מעשה השם, אז צריך לפעול עם אל, וכשפועלים בתוך המפעל האלוקי, יש רק דרך אחת, דרך של שלום, של אהבה, של אמונה. ותרשו לי לומר את זה במובן הכי הכי פשוט ובנאלי, מה שנקרא מהחיים. אתם יודעים, אם לא החוקים, אי אפשר להילחם ביחד. באמת אי אפשר. אני לא אוהב לומר את המשפט הזה, אבל אני בכל זאת אומר אותו. אני קורא לעצמי אחד מבוגרי מלחמת יום הכיפורים. אתם יודעים כמה אנשים איבדו את חייהם, את בריאותם ואת שפיותם בגלל שנאות בין מפקדים, בגלל גייבה וחוסר אהבה בין מפקדים? שלא תדעו. ומי שקרא קצת, לאחרונה יצאו כמה ספרים חדשים, לאט לאט חושפים את זה. אנחנו היינו שם, ראינו את זה, ידענו את זה. רבותיי, אין שום אפשרות להקים מדינה בלי אמון ואהבה. ואתמול בלילה נתתי שיעור על האמון המשפחתי, ישראל ותחייתו פסקה חוו, דיברתי על זה באריכות, ואני אומר את זה כאן עכשיו בהקשר הכללי. כיוון שהגענו להכרעה שמעת השם הייתה זאת, ולכן נגילה ונשמחה בו, במדינה, בתשועה, באותם מיליוני אנשים שהתשועה באה על ידם, אז אנחנו איתם. דוגמה הכי קטנה, פנה אליי מישהו אתמול, הרב, יש עניין לשיר התקווה? זה התרבות החילונית. תשובתי. אם כשאתה שר התקווה, כל מה שמתעורר בך זה רק רגש חילוני, כמו של הצרפתי ששר את ההמנון שלו, ואמריקאי ששר את ההמנון שלו, אז באמת נורא חבל עליך. אבל באותם ימים מדהימים שמאות אלפי יהודים קיבלו על עצמם מטען כזה כבד להקים מדינה יהודית ויצאו להילחם, אני תמיד אוהב לספר אחד הדברים שנורא מצא חן בעיניי. בן גוריון, שהוא היה האדם העיקרי שלקח על הכתפיים שלו את ההחלטה להקים את המדינה, חיו אז בצניעות, לא כמו היום, לקח את המיטה מהבית שלו, שם אותה בחמל של המטכ"ל, ושם הוא היה רוב הזמן, שנה שלמה, לראות מקרוב את כל מה שקורה במלחמה, לקחת אחריות על מלחמת השחרור. הוא היה גם שר ביטחון, אבל
הוא לא סתם היה גם שר ביטחון, כי אז הקמת המדינה זה להחליט שיצאת למלחמה, אז לקח את המיטה שלו וישן שם. מדינת ישראל קיימת בזכות כל הכוחות האלה מאז ועד היום. נכון? הרעיון שפיעם בקרבו בכל עוז היה התקווה. וגם היום יש מיליוני אנשים שהתקווה מרעידה להם את הלב וגורמת להם להיות שותפים בגאולה של מדינת ישראל. נכון? יבוא יום ואולי יימצא איזשהו שיר, לא אולי, בטוח, יימצא איזה שיר שיש בו יותר ביטוי מלא של אמונה, יראת אלוקים. אבל אם זה מה שעשה לנו השם, זו המדינה וזה ההמנון וזה הצבא, אנחנו מחבקים את זה, כי אין מדינה בלי כולם. כולם. מדינת ישראל הוקמה וקיימת על ידי כולם. גם החרדים מה שהם עושים, וגם החילונים מה שהם עושים, וגם זה מה שעושה, וכל מה שאתם רוצים. זה הפלא, איך ריבונו של עולם מנהל את העולם. באמת, אנחנו לא יכולים להבין את הפנקסנות של ריבונו של עולם. איך הוא צריך את כל הכוחות האלה, ולמה הוא צריך את כל הכוחות האלה, ולמה הגאולה, אנחנו לא יודעים. אבל מאותו רגע שהתברר לנו שמעת השם הייתה זאת, היא נפלט בינינו, מאותו רגע שהתברר לנו שזה היום עשה השם, אנחנו נגילה ונשמחה ביום הזה, באנשים האלה, במדינה הזאת. מה שנוכל לשנות, נשנה. נשתדל להאיר את האור כימה כימה. כולכם יודעים, אני אישית מאמין הכי הרבה במה שנקרא שיטת אלקנה. אולי יש גם עוד שיטות. מה שברור שצריך להיות באמונה ובאהבה, רק זה הדרך לפעול ביחד, החוקים, כל קיומה של מדינת ישראל תלוי בזה, באמון ההדדי, באהבה הדתית, בפרגון. ויש אפשרות לבקר ולא להסכים, איך אומר הרמב״ם, בכבוד, בדרך ארץ ובידידות. כבוד, אתם יודעים, אפשר לכבד גם את האויב. דרך ארץ זה נימוס, אבל הרמב״ם אומר גם בידידות. ידידות זה משהו בלב. אם אתה לא אוהב אותו, אם אתה לא באמת מרגיש שאתה אוהב אותו, זה לא ילך. כמיים פנים לפנים, כן לב האדם אל לב האדם. אי אפשר לזייף את זה. עם זה אנחנו יוצאים ליום העצמאות, לשמוח בריבבות עמך בית ישראל, במדינה הזאת שעשה לנו השם, עם כל מה שיש בה, אנחנו בעזרת השם מקבלים על עצמנו להיות נאמנים לדבר השם ותורתו. אנחנו יודעים מה צריך לצמוח מזה. אנחנו רואים את עצמנו מחויבים לאט לאט להצמיח בזה. אבל אנחנו יודעים לשמוח במה שיש, ולאהוב את מה שיש, ולהאמין את מה שיש, למה? כי זה היום עשה השם. חג שמח. אני רק רוצה להגיד מילה אחת. את ההסברים, למה זה עכשיו גאולה, ואיזה מצווה יש במדינה, וכל זה, אנחנו יכולים ללמוד גם אחרי יום העצמאות, אבל הבירור הזה היה לי חשוב לעשות אותו לפני יום העצמאות. תודה.